להניע קהלים ביום בחירות, מה גם שאנחנו מדברים גם על קהלים יותר מבוגרים, מגילי 40, ששם צריך להשתמש בפלטפורמה אחרת. צוריאל שרון על השעות הדרמטיות האלה, תודה רבה. תודה רבה לכם, לילה טוב. יממה דרמטית בתימן אחרי שבלילה פתחו סעודיה ובעלות בריתה במפרץ הפרסי במתקפה נגד המורדים החות'ים שהדקו את אחיזתם בעדן שבדרום המדינה. המתקפה נועדה לאלץ את המורדים להיכנס למסע ומתן, אבל החשש האמיתי הוא מהשתלטות איראנית על המרחב. אנחנו אומרים עכשיו לילה טוב לדוקטור מיכל יערי, מומחית למדיניות החוץ הסעודית מהאוניברסיטה הפתוחה. לילה טוב. אז מיכל, למה הסעודים נכנסים לקלחת הזאת ולמה עכשיו? הם מאוד חוששים מההשפעה האיראנית ההולכת וגוברת באזור. צריך לזכור שאיראן הולכת ותופסת תאוצה מבחינת ההשפעה שלה גם בעיראק, גם בסוריה, גם בלבנון, וסעודיה חוששת שגם תימן תיפול לידיה של איראן, ולמעשה יש פה בעצם מלחמת שליטה על האזור. סעודיה מנסה לחבל בשאיפות ההגמוניות של איראן, ותימן היא עוד מעוז שסעודיה לא מוכנה שייפול לידיה. כשבעצם יש כאן תוהו ובוהו מוחלט, קשה מאוד להגיד מי הטובים ומי הרעים, את יודעת, בעד מי להיות. שתי האופציות הן גרועות מבחינת סעודיה, משום שאם היא תיתן לשיעים החות'ים להמשיך ולתפוס את מקומם בתימן, היא בעצם נותנת לשלוחה האיראנית הזאת לקבל מקום של כבוד בזירה המפרצית, ומצד שני, אם היא תשתף פעולה עם הכוחות הסונים בדרום תימן, היא בעצם משתפת פעולה עם אותם כוחות שהיא נלחמת בהם, שהם דאש ואל-קאידה. זאת אומרת, את האופציות שעומדות לפניה הן אופציות מאוד מאוד גרועות. אנחנו מתייחסים כעובדה לעניין הזה שאיראן עומדת מאחורי כוחות המורדים. מה יקרה אם איראן תחליט באמת לשלוח כוחות צבא איראנים להשתתף במערכה הזאת? זה יכול לשנות את כללי המשחק בתימן? סביר להניח שזה יהפוך את המלחמה הזאת למלחמה חזיתית בין שתי המדינות. עד עכשיו המלחמה ביניהן מתנהלת באמצעות מדינות אחרות, אם זו לבנון, אם זו עיראק או מדינות נוספות. לא הייתה ביניהן מלחמה חזיתית עד עכשיו. אני מקווה מאוד שזה גם לא יגיע לכדי הדבר הזה. וכרגע סוג של כאוס, כי שמענו כל היום דיווחים על הנשיא התימני ועל מה שעלה בגורלו. מי שולט כרגע שם בפועל? איך נראית המציאות? אנחנו רואים את התמונות של לחימה לא ברורה. המציאות מתהווה ממש ברגעים אלה. אני חושבת שיהיה לנו נכון לחכות עוד כמה ימים כדי לראות לאן זה יתפתח, אבל אין ספק שתימן כבר כמה שנים טובות סובלת מחוסר יציבות, וסעודיה מרגישה מאוד לא נוח עם המציאות הזאת, משום שיש לה גבול ארוך עם תימן, ותימן בעצם מייצאת אל גבולות סעודיה הרבה מאוד אמצעי לחימה וטרוריסטים. צריך לזכור שאל-קאידה ביססה את עצמה במשך השנים בתימן אחרי שהיא סולקה מסעודיה, וסעודיה היא המדינה הראשונה שרוצה שתשוב היציבות בתימן, משום שזה משפיע באופן ישיר לא רק על ביטחון המדינה, אלא גם על ביטחון המשטר בסעודיה. ועד כמה סעודיה מחכה לאמריקאים שיתערבו הם יותר בתמונה? היא מאוד צריכה את האמריקאים. כתמיד, דרך אגב, האמריקאים בהחלט יכולים לסייע להחזיר את היציבות. זה אינטרס משותף של שתי המדינות האלה, ולכן אנחנו רואים שבאמת ארצות הברית נותנת את מה שהיא יכולה, כלומר עזרה מודיעינית ואסטרטגית, וזה בהחלט נדרש בנסיבות הנוכחיות. למרות שניכר שהאמריקאים לא ססים להיכנס לעוד מלחמה במזרח התיכון, יש עד כמה באמת ריאלי הסיכוי שהלחימה הזאת תגלוש מחוץ לגבולות תימן, אולי תגיע באמת תתגלגל עד לפתחנו? זה החשש הגדול של כל מדינה מזרח תיכונית, ואנחנו יודעים שבעצם כל מה שקורה בכל מדינה במזרח התיכון יש לו אפקט הרבה יותר רחב מאותן גבולות של המדינה שבתוכה מתנהל הסכסוך. הסעודים מאוד לא רוצים שזה יזלוג החוצה, משום שיש לזה השפעה ישירה עליהם, ולכן הם ממהרים להגיב בצורה מאוד חריפה, מאוד תקדימית ביחס להיסטוריה הסעודית. אנחנו נקווה שהדברים לא יתפתחו כפי שהם חוזים שיקרה. אוקיי, דוקטור מיכל יערי, תודה רבה. תודה לכם, לילה טוב. עכשיו הפסקה, ואחריה אילן לוקאץ' עם תחקיר נוקב על הכוחות שעומדים מאחורי